נתחיל. יודע להחמיש קרוספיט סופר דרייבלי. הבא? משקלים. משקלים. 2.5, מות נשים. מות נשים, רגע שהתפקס. יש? רגע. יש? אני אגיד לך מתי. יש. אוקיי. 5. 5, יש. 5. רגע. יש. כן. 2.5. רגע. איפה זה? זה בצד השני? הנה זה. סבבה? אוקיי. כדור. הכדור. 14 ליברות. פאונד. ליברות, לא יודע. יאללה, בואי תעזרי עם הזה. הנה המטרה של האנשים. נתחים חוט מהאמצע של הצהוב. עד לפה. יפה, רואים? יפה מאוד. כן, ראיתי הכל, סבבה. יפה. אני אצלם את המשקלים. 5 קילו. חצי קילו. 10 קילו. It's your time. 10 קילו. 5 קילו. קילו. חצי קילו. יאללה, יש לך את זה. הבא הבא. 15, 12, 9, 6. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, צי. יאללה, אלופה. יפה מאוד. דיאנה, את סופרת? יאללה, יפה מאוד. אני רואה, כן, רואים הכל. יפה. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. בהתחלה זה קצב קל. 1, 2, זהו. יפה מאוד. לאט לאט ובטוח. 9. יפה מאוד. 2. 3. מרפקים מעולים. 4. 5. 6. 7. 8. יפה מאוד. יפה, יאללה. 1, 2, 3, 4, 5, 6. יפה. תותחית, זה שלך. יפה מאוד, דיה. תני לידיים להתאושש כמו שדיאנה הסבירה.
יפה מאוד. נגמרה הסוללה, אבל זה לא יפריע לה. כי את כבר על הגג. זה שלך, הודיה. לאט לאט נשימות, זה שלך. 1, יפה מאוד. 2, לא צריכה מוזיקה. 3, 4, 5, 6, יש לך את זה, הודיה. 7, אליפות. יפה מאוד. למה? נדע? כן? סבבה. יאללה, הודיה. מישהו שאת לא נולדת, לא תעשי מקום. זה לא בסדר. 3, 4, 1, 2, יפה מאוד. 3, 4, 5, יאללה. יופי. יופי. מעולה, הודיה. דיאנה, את לא יכולה לשים מוזיקה מהטלפון שלך פשוט? שומעים, ההוא 1, סבבה. 2, יופי. 3, 4, יופי. 5, 6, Unbroken. קדימה, עד 8. 7, 8, יופי, אלופה. יופי. יפה מאוד. יפה מאוד. 1, Unbroken, קדימה. 2, יפה. 3, 4, יפה מאוד. 5, יאללה, קדימה. יש לך את זה. 6, אלופה. כל הכבוד. יפה מאוד, הודיה. יאללה, סיבוב שלישי הודיה. יש לך עוד 5 דקות לזה. 1, יפה מאוד. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, יפה, הודיה. כל הכבוד. 10, יפה. יאללה, מנוחה קצרה. יאללה, פרקי את מה שנשאר, קדימה. 3, יפה מאוד. 4, אחרון, 5. יש. יאללה, אנחנו מגיעים להעלאה במשקל, הודיה, אנחנו מגיעים להעלאה במשקל. 1, 2, 3, 4, 1, 2, יפה מאוד, הודיה, קדימה. 3, כן. יפה מאוד. 4, יופי. יפה. אלופה. כל הכבוד. יאללה, קדימה, את עושה את זה Unbroken. יש לך את זה. 2, יופי. 3, יפה מאוד. אלופה. 5, מעולה. 6, הודיה חיה. 7, 8, מנוחה. מנוחה. יפה מאוד. היא לא צריכה מוזיקה. הכל בראש. כבר בקצב, יש לה קצב לב. 9, מעולה. 1, 2, Unbroken. 3, קדימה. 4,
יפה. 6, מעולה. איך אנחנו בזמנים? יש עוד 2 דקות. יופי, יודעת, בסיבוב רביעי. יאללה, הודיה. תמשיכי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, יופי. 8, 9, 10, מנוחה. יפה מאוד. עוד 1.5 דקות. מגיעה למשקל הזה, הודיה. מגיעה למשקל החדש. כן, אני מגיעה. 11, 12, 13, 14 ו-15. יפה מאוד. 1:10 דקות. קצב מעולה. בוא נפרק את זה ל4. עוד משקלים. שמתי... רגע, אבל... הראיתי כבר, אני לא חושב שצריך. 1, 2, אני לא רוצה להוציא אותה מהפריים. 4, 5, 6. יופי. פשוט להראות ששמתי 10 ולא 5. 1, 2, אנחנו ב7, 8. איך אני אראה? אני לא יכול להראות ולהשאיר. כשתסיים. 9. עוד 20 שניות, קדימה. 10. קדימה. 11, אחרון, 12 אליפות. יאללה, נתחיל. יפה. 2. יפה מאוד, הודיה. ונגמר. תראה עכשיו את המשקלים שהיא עשתה. בבא. 10, נשאיר אותה בפריים תוך כדי, אבל כן, חכי. 10 ו2.5. רגע, אוקיי, צובבי שנייה את הפלטה של 10, כי לא רואים. 10, 2.5, צובבי לצד הקודם. סבבה, תצולם. נשאיר אותה בפריים. לא רואים כלום. 10 ו2.5. איפה 10? הנה. זה 10 צמא עם הריח? ו2.5. יאללה, מעולה, הכל מוכן. כן. כמה זמן? מה השעה? יש לנו עוד 7 דקות לסנאצ'ים. אוקיי. חושבת שהתחלת 40. 9, כאילו, כן. כל סיבוב כאילו 9, כן? לא, עכשיו היא עשתה. סיימה 9? אני חושב ש4. יפה מאוד. כמה אתם שמים עכשיו? שמים חמישיות, ואתה צריך להראות. הורדתם 2.5, שמתם 5? כן. אבל צריך שתצלם. בסדר. בטוח? למרות שלא צריך, אתה עלית משקל. לא צריך. כן, גם אני הראיתי את זה כאילו בהתחלה, אז אני לא חושב שצריך. אולי לשים 2.5 גם? רוצה? הבא, אז שמות עוד 2.5. כמה זה בכולל? 50. הבא. זה עד 18, נכון? עד 18 דקות. אז יש עוד 6 דקות. כן, שתנוח גם. הבא. 5. יופי. יפה מאוד. לעלות? יופי. להתרכז? אש. יפה. מעולה. אליפות. חלק. הבא, אז אתם מוציאים עכשיו? מה אתם עושים? שמים עוד 5? שמים עוד 5. הבא. משקל 60. 60. איך 60? 55, סליחה.
55? 10, 35. 15... אחר כך תעשה קודם ואז... טוב. חמישים וחמש, כן. יאללה, אלופה. לא קרה כלום. יש לך את זה, יש לך את זה. תנוחי? תנוחי ותעשי עוד פעם. כמה זמן עוד? עוד... עכשיו אנחנו ב-13:30. סבבה, יש לי 5 דקות. 4:30. לאט לאט, לנוח. כן, כן, היא עשתה את זה פשוט... את שוברת את זה, הודיה. את שוברת את מה שעשית פעם שעברה. את המגנזיום? הודיה, הכל זה ריכוז בתרגיל הזה. תרכזי בעצמך. ויש לך את זה, את שוברת את זה. על הריכוז? יש לך את זה, הכל טוב. תנוחי עוד טיפה. הכל טוב. פשוט תלחץ. אבל זה עולה. ריכוז ונשימה. רכזת. מסתכלת בנקודה אחת. הודיה, יש לך את זה. כן, פשוט... אני רואה שיש לך את זה, יש לך את הכוח. זה רק עניין של ריכוז. בסדר? זה עולה, זה פשוט כאילו... את צריכה להתרכז. סבבה. יש לך את זה. עניין של ריכוז, יש לך עוד 2 דקות. סבבה? הכל טוב. מעלה את זה ב2 דקות. תנוחי דקה הודיה, ואז בדקה האחרונה תנסי. אני לא סתם אומר, באמת יש לך את זה. כאילו זה לא עניין של כוח. רק להתרכז. יש לך. עוד 20 שניות תיכנסי. שמחי על עצמך, הודיה. אוקיי. עוד 10 שניות. יפה. אוקיי. יופי, יופי, יופי. התרכז. יש! אוקיי, יופי, תודה השם. אתה רוצה להראות 55? כן, יש עוד איזה 40 שניות. אוקיי. כן. טוב, אוקיי. 5. 5 קלטתי. פה יש 10. את השאר הראיתי כבר, אני הראיתי. אוקיי, סבבה. רק את 5 שערי אבל בפריים. אני פה. תלכי אחורה. עוד אחורה, עוד. הבא, ראיתי. טוב, עכשיו מה? אוקיי. עוד 20 שניות. עכשיו just roll. Just roll, כן. אומייגאד.
עוד 10 שניות. 40 קלוריות. 3, 2, 1, ולהתחיל. יאללה, אלופה. שהסברת לידה. קצב מעולה, עוד היה, כל הכבוד. דיאנה, לא לשכוח לאפס לה את זה אחרי שהיא מסיימת. יאללה, אלופה. הכל זה בראש עכשיו. יאללה, להמשיך, להמשיך. זה החלק האחרון של האימון, קדימה. כל בראש, קדימה. יאללה, עוד 10 קלוריות, קדימה. עוד 2 דקות. מעולה, את מעולה. יפה מאוד. עוד 1.5 דקות. קצב מעולה. יאללה. כמה זמן? עוד 1.20 דקות. מעולה. מדע, רגע תרשימה. שהכל ייגע. מעולה. אני תופס את הכל. 1. 2. יפה. לא לגעת ברובר. 3. יופי. קצב מעולה. יפה מאוד. יש לך עוד 50 שניות. מעולה. תמשיכי ככה בקצב הזה. 5. יופי. תהילה קצת לפני שהיא רגע תעצור לנשום. 6. סבבה. אני עושה לסדר. יאללה. 7. יופי. עוד 0.5 דקה נשארה. 8. יאללה, תעשי 10 אבל. אלופה. עוד 20 שניות. זה 10 היה? אוי, לא קפצתי מעל. תעשי עוד 1, קדימה. אלופה, אלופה. מלכה. יופי. יאללה, עוד 3 שניות. התחלנו. קדימה. תתאוששי תוך כדי, הודיה. תתחילי. בקצב קבוע. לאט לאט תיכנסי לקצב. כן, קצב קבוע. יופי. אלופה, הודיה. יפה מאוד.
כך שקט פה מדי? למה היא לא מגיעה עדיין? היא רוצה להתחרות רק שנה הבאה, אני לא מבין. כי כשתסיים איתה, היא לא יכולה עכשיו. נכון? יאללה, הודיה, אלופה. אנחנו מעודדים אותה. אנחנו מעודדים חשבתי אותה. שהתחיל יום הזיכרון פה. יאללה, הודיה. מוזיקה של דימה. מה זה? זה כבר נפש. מה? יאללה, אלופה. חצי הבא. עם הרגליים יותר. עוד ידיים. כן. יותר טוב. יחד! יאללה, עוד 2 דקות, קדימה. הודיה, להביא את הכל, זה לקראת הסוף, הודיה, קדימה. 15 קלוריות. את אלופה, קדימה, יש לך את זה. זה שלך, זה שלך. שלך, הודיה. עוד 1.5 דקות. יש לה את זה, יש לה את זה, זה הסוף, היא נותנת הכל. יופי. קדימה, קדימה. יפה, קדימה. קדימה, קדימה. עוד דקה. מעולה, מעולה. תספיקה לסיים, תספיקה. לפחות 5 דקות. יאללה, נסיים את זה, עוד 2 קלוריות. אלופה. קדימה. זהו. יופי. יאללה, ברפיס, קדימה. עושה פיתול. יאללה, 20 שניות, קדימה. 1, אלופה, יופי. זה שלך. 2. יופי, זה שלך. מלכה. כמה זמן? 4. עוד 20 שניות. מעולה. את עושה 6. 5. יופי. 6. תעשי עוד, תעשי עוד. עוד 10 שניות. 7. יופי. עוד 1 ולנוח. 8. יאללה. עשית 8, נושמת. ואת יכולה להתחיל. תעשה את האחרון. זה הסט האחרון, הודיה, את מביאה את כל מה שיש לך. אין לך מה להפסיד כבר. כן, האחרון. יש לך המון. את נקייה ואת נמתחת ואת מתפתלת ואת אוכלת עוגה. הכל זה בראש, הודיה, יש לך הרבה. תאמיני לי. קצב קבוע תעשי, בלי התראה. יפה מאוד, הודיה, את מלכה. יפה מאוד. יופי, יופי. את אלופה, הודיה. אני אמא. יפה. תעשי כל הזמן על 750. לא פחות מ-700. יאללה, סט אחרון. יפה. יאללה, חזק. יופי. הנה, נכנסה לסקנד ווין. כן, כן, כן. יופי. טוב. זה הסט האחרון, הודיה. את עושה מעולה. להמשיך, להמשיך, להמשיך. להמשיך, להמשיך. מעולה, להמשיך. קדימה. בלי לרחם על עצמך. קדימה. לא לרדת משם. עוד 2 דקות.
יאללה, שיהיה לך גם ברפיז. מעולה, קדימה. חזק, חזק. יופי. יאללה, יאללה. עוד 1.5 דקות, קדימה. 1.5 דקות, קדימה. לשמור על קצב. לא לרדת מה-700. קדימה. עוד 10 קלוריות, יאללה, שיהיה לך ברפיז. ממש בסוף. כן. 1.10 דקות, קדימה, חזק, חזק. הודיה, קדימה, קדימה. יאללה, עוד 8. קדימה, חזק. יאללה, עוד דקה. אני לא מפסיקה. חזק, חזק, משיכות חזקות. יש לך את זה, הודיה. תכף זה נגמר, משיכות חזקות. הכל בראש, הודיה, יש לך הכל. הודיה. קחי את זה, קחי את זה. מעולה. יאללה, תכף זה נגמר. יאללה, עוד 3. מעולה, מעולה. מעולה. אבל זה נגמר. יאללה, עוד 2 קלוריות. יאללה, 40 שניות. הודיה, חזק. קדימה, ליפול. יאללה, יאללה. צילמת את הזה? כן, כן, צילמתי הכל. הודיה, קדימה, אין הרבה זמן. יאללה, מעולה. 1. יאללה, זה הראשון, מעולה. 20 שניות, קדימה. מעולה. יפה מאוד. 3. נדע, הודיה, להמשיך. יאללה, להמשיך, חזק, להמשיך. חזק. אוהב זה טוב, קחי את קדימה. זה, קחי את זה, לא קדימה. עושה את זה עוד פעם, קדימה, עלי. 5. חצי, מעולה. 5, 4, 3, 2, 1. טוב. זמן. סטופ, כן? לא, עדיין לא.